ולצד הדברים הטובים, מבחינות רבות השנה שחלפה לא היטיבה עם הפערים המגדריים בשלל תחומי החיים. ניב יגור, כתבתנו לענייני הרווחה, עם הפרטים והמספרים. בוקר טוב, ניב. בוקר טוב, אפי. במהלך השנה האחרונה כ-55% בממוצע מקרב דורשי העבודה היו נשים, זאת למרות שהן מהוות פחות ממחצית מהמועסקים במשק. לפי נתוני שירות התעסוקה, הנשים יצאו יותר לחלט בסגרים ומקצועות שיש בהם רוב נשים מובהק של עובדות, כמו חינוך ומחירות, נפגעו יותר. מחקר של מכון ירושלים למחקרי מדיניות מצא שענף נוסף בו נשים נפגעו במיוחד השנה הוא הפיננסים ושירותי הביטוח. בעוד גברים כמעט ולא איבדו את מקום עבודתם, בקיץ האחרון כ-13,000 נשים נפלטו ממעגל העבודה בתחום בו היקף השכר גבוה יחסית. מנכלית ויצו, אניטה פרידמן, קוראת לממשלה ליצור פתרונות לנשים בשוק העבודה. אנחנו מודאגות מאוד מהרגרסיה במצבן של הנשים שחזרו עשרות שנים אחורה, שילמו ועדיין משלמות מחיר כבד על חוסר השוויון הקיים בעולם העבודה וגם על האימהות שלהן. בשלב זה, האתגר החשוב ביותר של הממשלה הוא להפעיל תוכנית תעסוקתית שתסייע להחזיר כמה שיותר נשים לעבודה. כן, במחקר של מכון ירושלים ערכו גם השוואה בין מדינות שונות והסתכלו על הכלים השונים שננקטו במטרה לצמצם את הפגיעה בעובדות. במדינות כמו מקסיקו, טוניסיה ומרוקו אפשרו להזרים כספי סיוע לענפים בהם מועסקות יותר נשים ומתן הלוואות לעובדות מהבית. במצרים, צ'ילה, הונדורס ומדינות נוספות נפתחו מיזמים לעידוד יזמות בקרב נשים ותמיכה בעסקים בבעלות נשים. ביוון וגרמניה אפשרו פתרון של עבודה גמישה שצמצמה את אחוזי המשרה של העובדות, מנעה פיתורים וגם אפשרה להורים עובדים להיות עם הילדים בתקופה שמוסדות החינוך היו סגורים. בישראל לא נקטו בתוכנית דומה ואולי מעט מאוחר מדי, והדבר הזה בא לידי ביטוי גם בנתוני האבטלה. תודה, ניב.